מה קורה חברים? כאן שקד או רוקי, והיום אני אראה לכם קצת על איך לשחק אוואפ במיראז', בכללי איך לעבוד עם קבוצה במיראז'. בואו נתחיל עם הנורמלי, זה בדרך כלל נגיד ספון פה, זה ספון רגיל, תמיד ללכת, שמישהו יראה לך בחלום. כן, זה פה. עכשיו, כשיש לך ספון טוב, הרבה אנשים עושים פשוט את הפיק הזה, זה פיק מאוד סטנדרטי. אני תמיד אוהב ללכת על הפיק הזה, שאתה נכנס, קופץ פה ומציץ. ככה, מי שיציץ פה, תמיד מציץ לפה מעטי. והוא יפגע לך או בין הרגליים שלך פה, כאן אתה עומד. הוא יפגע לך או בין הרגליים או באחד הרגליים, זה הוריד לך רק חצי. זה אומר שגם אם במקרה והריאקשן טיים שלו יצא יותר טוב משלך, אתה עדיין תוכל להרוג אותו מאוד בקלות, אלא אם כן הוא עושה פליק שסביר להניח שלא יקרה, למה הם לא יצפו לך כאן. חשוב מאוד להחליף את הספוטים שאתה במיד ומשחק אאופ, כאילו אם אתה תמשיך להיות פה ולהשתמש בספוט הזה, למרות שאני נוטה לעשות את זה הרבה, אז אתה בסופו של דבר הוא ידע איפה אתה והוא יכוון לך. חשוב לפעמים לקפוץ לפה, לפעמים אפילו לעשות את הפיק הסטנדרטי, אבל תמיד בראונד הראשון שאתה משחק אאופ ואתה עושה צ'אלנג' לאאופים, זה תמיד טוב לקפוץ לפה ולהשיג את זה. דבר שני, זה אם יוצא ספון שהוא לא בטווח הזה, ספון שהוא, פה זה אולי המקסימום, ספון שהוא גרוע, למשל פה, או פה אפילו. אפשר מאוד לבוא, ויש סמוק מאוד שימושי. אתה נצמד, לא נצמדים לפה, אלא נצמדים לפה, החלק הזה. מסתכלים איפה שהחלק השחור הזה לפה, וזורקים לסמוק. סמוק הזה, אחד פה, זה עושה לנו one way מאוד שימושי, שנוכל לראות דרכו. ואי אפשר לראות כלום. אי אפשר לראות כלום, כמו שאתם רואים. עוד משהו. יכול להיות שהאנגיים לידר יבקש מכם ללכת ל-B או ל-A. אז בואו נעבור שנייה על איך לשמור B. טקטיקה מאוד, כאילו, הרבה פעמים יש כמה, למשל, שני אנשים שהולכים B יפרצו מיד, ובמקום זה, האוואפ ילך ל-B וישמור את האפס. קודם כל אפשר לשמור מפה, תמיד זה הכי בטוח. לא הייתי מציע, אם אתה לבד ב-B בכלל, לא הייתי מציע ללכת על אגרסיביות כזאתי. זה או לקפוץ פה, לחכות שהם יגיעו ואז ליפול למקום, לספוט כמו פה, או ספוט פשוט יותר בטוח, או את זה. אבל כעיקרון מה שאני עושה רוב הזמן זה פשוט נשאר פה, מסתכל, רץ אחורה, נופל, מאבד את הפיק, רץ אחורה, תמיד ככה. או אפילו רץ עד לפה ושומר ככה, מחכה לטימייטים שיחזרו. אם יש לך ספון טוב מאוד, כזה, אז משהו מאוד טוב לתפוס את האויב זה לרוץ, לעלות לפלאס ולעשות פיק. לחזור, לרוץ אחורה, לסיטי אולי, או פה להסתכל. בכללי צריך להיות מאוד זהיר באוואפ, אם אתה הולך אגרסיבי צריך לדעת מתי לחזור אחורה. עוד משהו, גם ספון טוב לפה, או אפילו ספון כזה אפילו, זה מאוד רע. ספון שלא מספיק טוב לפלאס, אתה הולך, ועדיף להציץ מקונקטור, אפשר לעשות פלש כזה, זה הפליש סתם. כל מה שיעלה מעל פה ויתפוצץ איפשהו פה, זה יפליש סתם. ככה זה, עדיף הרבה יותר ככה. זה פשוט ילך מעל והפליש סתם פה. והספוט שאני מאוד אוהב זה זה. הם לא יראו אותך מפה, אם תקפוץ אתה תראה אותם. תציץ פה. הם לא יצפו לך שתעמוד פה. זה תנאי שאתה או שם סמוק בקונקטור כמובן, או שמישהו שומע לך, או שאתה בטוח שאין קונקטור. זה גם סיכון. אתה בא מציץ מפה, ומחכה שהם יעברו. אתה עובר, קץ אחורה או לעשה ריפיק. וגם הצצה מפה זה רע. גם אם אתה לא רוצה לשמור מיד, תמיד אופציה לשמור אנדרפאס ומדי פעם להציץ, אבל זה מאוד קשה. אתה יכול לשים סמוק כזה. אתה יכול לשים פשוט מין של סמוק כזה.
כל סמוק ככה. ככה. לא יוכלו לראות אותך מפה. יש גם, אם אתה שם אותו פה, ככה. אז לא יראו אותך מפה. זה יוצא לך מין של one way. ככה. לא רואים אותך ככה. וברור כשזה מגיע לעניין של ריטק עלי, שאתה משחק מיד בדרך כלל אתה תצטרך לעשות ריטק עלי עם אף אחד במיד, ואומרים שזה כנראה תמיד ללכת על פיק כזה, זה חשוב. ואם יש שמה אופ תמיד לדעת לא לעשות לו ריפיק, למה יש לו את היתרון. כל מה שאתה רואה זה כמה, 2 פיקסלים, את החרא הזה. והוא יכול לראות אותך, יש לו את כל זה. ברגע שסמוק הזה נופל פה, הרבה אנשים פשוט מרסס שזה. זה לא רעיון רע, כאילו, זה פוגע במקומות באמת כאילו אופטימליים, שיכולים להיות שם אנשים, אבל אם יש לך 2 אנשים עדיין חיים, למשל, בדרך כלל יהיה אחד שיהיה פה, ויכול להיות שהוא יהיה עדיין חי ותמיד אחד על הסייט. אם שניהם עדיין חיים, ושוב, יש לך את הסמוק הזה. מאוד שימושי, מאוד שימושי. לעשות את הפיק הזה. אפילו לא צריך פלש, פשוט לעשות את הפיק. ככה. בודק כאן, כאן, פלס. להשיג קיל, לרוץ אחורה ולחכות לשאר הטימייטס לקובר. זה מאוד מאוד חזק. ואם, מה לעשות, הטימייטס שלך מתים, עדיף שתחזור אחורה, אולי תלך לסיטי, או שתשאר פה, תחזיק את האנגל הזה תמיד. אתה לא רוצה לפרוץ את זה ולהשיג סיכון כזה, אלא אם כן אתה לגמרי לבד ואתה רוצה ללכת על זה. עוד משהו שאני רוצה לראות לכם, רק שהסמוק הזה ייגמר. הנה. זה... ברגע שהם כבר על הסייט, נגיד מטמינים את הבומב, אתה לא תוכל לראות את הראש מפה, אבל אם אתה תעמוד, יש כאן קצת כזה מדרגה כזאתי, ראיתי את זה מידרן, אתה תראה ממש את הקצה של הראש ואתה יכול לראות דרך הקופסה בראש שלהם. עוד כמה טריקים, אתה יכול לראות מפה, יש כאן גאפ, אתה יכול לראות כאן להשיג אינפו, ואם יש לך וואפ, אתה יכול להתקל עד לשורטים, זה ככה. אתה רואה מישהו? יורה, תגיע עד אליו. ועוד משהו, זה פה, מאוד חשוב, אתה יכול לראות ככה אנשים יוצאים מהג'אנגל. מאוד טוב. עכשיו, יש לך ספון טוב לפה, אתה לא רוצה ללכת פלס, אתה לא רוצה ללכת קונקטור, אלא אתה רוצה לעשות פיק רמפה. למה? כי אולי הם מאוד אגרסיביים ברמפה, מי יודע. אתה הולך פה, עומד על הספסל ומסתכל, אתה תראה אותם כבר שהם יעלו לפה. אתה יורה, אתה יכול לחזור לפה. להפליש את הטימייט שלך ככה. ופשוט מאוד שימושי הפיק ברמפה הזה. עוד משהו שזה מגיע לריטיקים, לעלות לפה, זה ספורט מאוד חזק, אתה צריך לדעת איך לעלות, אתה צריך להיתקע על הצד הזה. אם תנסה לעשות את זה בכל דרך אחרת אתה לא תצליח. צריך להיתקע לצד הזה, כאן. תקפוץ ועם קראוץ', תגיע לפה. אם אתה יודע שהוא עשיתי לקפוץ לפה זה מאוד יפה. וספוט אחרון, טיקט בוס. אתה יכול להסתכל שוט פה. ואם יש לך סמוק פה, מאוד שימושי לקפוץ לפה ולעשות את הפיק הזה. ועוד משהו אחרון, קצת טריק. אם אתה חושב שעומדים לפרוץ לך מסיטי, יש כאן פיקסל ווק שיכול מאוד לעזור. נגיע עד לפה. טוב, כל מי שמציץ מפה, החבר'ה נחש שאתה תהיה פה. אלא הוא יסתכל פה, ואז שהוא יעמוד להסתכל אפילו את הפיק הזה, הוא לא... אתה תהיה פה הרי. זה מאוד קשה לעשות לך פליק. טוב, עוד דברים אחרונים, זה פלאשים. יש את הפלאש הזה שהוא מאוד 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 פוצץ פה, עכשיו קצת יצא לי לא טוב, ואתה צריך להסתכל לפה.
Flashbang. הנה, עכשיו יצא לי טוב. הוא מתפוצץ ממש פה. זה פה פלאש מאוד מאוד יפה. אתה יכול להקפיץ, יש כל מיני, אתה יכול להקפיץ ככה. Throwing flashbang. אתה יכול Flashbang. ככה, וזה הכי מוכר. Deploying שזה flashbang. נורא. מקפיץ ככה. תמיד מישהו מפה יכול לעשות לך Throwing פלאש כזה, flashbang. או מישהו מפה יכול לעשות לך פלאש Deploying כזה. flashbang. זה, בשני המקרים זה הפליש סתם. זה קופץ פה. כשאתה מסתכל פה יהיה בליינד לגמרי. בין אם זה, כל אחד מהם. וזה הכל, מקווה שנהנתם. תגידו אם אתם רוצים לראות כאלה. נתראה בפעם הבאה.